מה הבאת לי? יפה מאוד. אבא חוזר מחוץ לארץ, והמילה הראשונה שהוא שומע זה אבא, מה הבאת לי? נכון, סליחה. אבל מה הבאת לי? כלום. וגם אם הייתי מביא לך משהו, לא היית מקבלת בגלל העלבון הזה. אז מה יש במזוודה? שתי גופיות וארבעה זוגות גרביים לוכלכים. אוי, אבא, תפסיק עם הפחות שלך. אהה, ואת חשבת שאבא משקר, רק בגלל העלבון הזה לא תקבלי כלום. איפה אמא? איזה יום היום? יום שלישי. אז אמא מדריכה כמרים שוודים. אה. אתמול אסקימוסים ומחרתיים בודהיסטים. אפשר לקבל משהו קר לשתות? אפשר לדעת מה הבאת לי? אותי. אותך כבר יש לי, רציתי משהו חדש. כשאל ואת לך תכבל של הפנדן טנדן. אילן! חזרת! וולקאם, וולקאם. איך היה? ליאורה, תאמיני, אני חרשתי את כל הפרפומריות הכי גדולות, אני הייתי בכל בתי הקולבו הכי גדולים בלונדון, חיפשתי את הבושם הזה, את המולן רוז', אין. לא חשוב, לא חשוב, אפשר לקנות את זה פה. זה יעלה פי ארבע, אבל לא נורא. העיקר שנהנית. בסלפריג'ס שאלת? כן, אין. משונה מאוד. רק אתמול חזרה חברה שלי ו... טוב, לא משנה. ו... העיקר איך הייתה טיסה? נורא. יופי. ובדיוטי פרי לא היה? לא. טוב, העיקר שהטיסה הייתה בסדר. ובמטוס כשמכרו את ה... ליאורה, תאמיני לי, אני חטפתי מטוס. איימתי לנחות בקובה אם לא יביאו לי מיד שני בקבוקי מולן רוז'. אין! תודה. מה זה? קפה מהבוקר. אבל זה קר. ביקשת משהו קר. לבית שבח יש קר. טוב, אתה בטח רוצה לנוח, להסתדר. אז אני לא אפריע. אני ארד למטה, נקרא ליורם. אילן. תודה על כל פנים על המאמץ. איפה העיתון? לא צריך, IDB ירד. נו, חנה, ביי כבר. לא, אי אפשר. אני עוד עלולה בטעות לבוא בתפוח. אתה יודע כמה עולה היום קילו תפחי עץ? משהו אחר. לא, וילהלם טל. וילהלם טל. לא, אני לא יכולה. בוא נשחק משהו אחר. רובינזון קרוזו? לא. פיטר פן? לא, אני רוצה וילהלם טל. וילהלם טל, על אחריותך. שלום, חנה. ניצלתי. הוא ביקש וילהנטה. אני יכול לקבל את מחזיק התפוחים שלך? בוא, מולי, דוד שלך חזר מחוץ לארץ. בוא נלך, נאכל משהו ואחר כך נעלה אליו. מה, אילן חזר? כן. את קודם מתנות. קודם כל לאכול. תאכל, מולי, תאכל, שיהיה לך כוח להוציא מאילן מתנה. חנה, את רוצה לאכול איתנו? יורם, אני כבר גדולה, אני לא צריכה לאכול, אני יכולה ללכת ישר אל אילן ולראות מה הוא יפה. אתה רואה למה חנה הולכת? כשאתה תהיה גדול ותהיה דודה, אז גם אתה תלך ישר לאילן. עכשיו אנחנו הולכים ישר לאכול. מולי, אני לא הולכת אל אילן בשביל המתנות. מתנות זה לא חשוב. אני סתם הולכת להגיד לו שלום. ואם הוא לא הביא לי את השוקולד השוויצרי שהוא הבטיח לי, אני חונקת אותו. א' ב' של יחסים בין בני אדם, בין שכנים, בין משפחה. אמא, מבולבלת. תתבייש, לא אומרים אמא מבולבלת. סליחה, צודקת. אמא, חביתה. זה נשמע יותר טוב?
אמא, אמא. באמת, מה אתם צריכים לסבול? תאכלו. בתיאבון. אמא, סלט יש? אני בטוחה שהוא אפילו לא חיפש. בכל פרפומריה יש. אהה. בכל פרפומריה. טוב, אז אני קופצת לפרפומריה. איזה סלט להביא לכם? מה את קמה באמצע אוכל? שבי. מה קרה? מה קרה? בסך הכל הילדה ביקשה קצת אוכל. ומה אני ביקשתי? מה בסך הכל אני ביקשתי? קצת תשומת לב. תגידי לי, מה הולך? מה קורה? אתה לא יודע מה עבר עליה היום. אילן חזר מלונדון ולא הביא לי אמא את הבושם שלה. מה היא צריכה שהוא יביא לה? הרי יש בכל פרפומריה. לא הבנת, בכל פרפומריה יש סלט. וחוץ מזה, אביתר, הלא זה לא הבושם, זה תשומת הלב. נכון. טוב, אני רואה שאוכל לא יצא לי מהבית הזה. אני הולכת. לאן? לראות מה קיבל הדור הצעיר. אם אמא שואלת עליי, תגיד לה שהלכתי לעזרה סוציאלית לקבל מרק חם. אילן? אילן. היי! למה לא הבאת לי את השמפו? לא הבאת לי את השמפו. תשתמשי בשלי. למה לא הודעת לי שאתה מגיע היום? ואם הייתי מודיע, הייתי עוזבת את הכמרים המטיילים שלך ובאה לקבל אותי בלוד? בוודאי, תתפלא, דווקא היום הייתי באה. אז איך היה באנגליה? ספר, אני מוכרחה לשמוע. מה המזוודה הזאת עושה כאן? באמת. נו, ספר, היה קר? קר? קור זה לא מילה, זקני לונדון לא זוכרים קור כזה. את שומעת, הייתי יוצא מהמלון, הייתי לובד... מה אתה מדבר? אתה יודע איזה קור היה בטבריה? אתה יודע איזה קור? והשוודים האלה, הם יודעים מה זה קור, כי הם שוודים. הם באים לנהג ואומרים לו, אחד אומר... לקניות לא היה לי הרבה זמן. והמחירים? את יודעת מי פגשתי? לא. אתה רוצה קפה, אני שמה מים. אוי, אתה יודע, בסיבוב הזה בטבריה, יש שם חנות מזכרות. אני נכנסת עם כל הקבוצה, ואני אומרת, המוכר אומר לי, אני נורא... בלונדון. סליחה. התיאטרון זה לא מה שהיה הפעם. את יודעת מה ראיתי? לא. אמרתי לו, תראה, אתה לא יכול להרוס לנו את התיירות. אתה לא יכול לדרוש $10 בשביל איזה דבר פלסטיק כזה. התיירים לא יגיעו הנה, אמרתי לו. אמרתי לו את זה. הוא פשוט הורס לנו את התיירות. בכלל, תמיד זה... הלכתי לבקר בארמון המלוכה, התחתנתי עם צ'ארלס, נולד לנו סוס משמר, זרקנו את דיאנה מהבית, ולא הבאתי את הבושם לליאורה. אוהו, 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 אילן, לפחות אני יודעת מה יהיה כתוב על המצבה שלך. את חושב שאני צריך להתאבד? לא, לא, מה פתאום? היא כבר תהרוג אותך. הפעם הגזמתי, אה? ממש הגזמת. מה? אני יורד רגע. לאן? אני כבר חוזר. אילן... לא הביא מולן רוז' לליאורה. וואה, וואה, וואה. אנחנו בצרות. לא הביא, הוא לא יודע מה שמחכה לו. לא הביא מולן רוז' לליאורה. שלום. אוי, שלום, יורם. שמעתי שאילן חזר, מה שלום? כן, לא ראית אותו? הוא ירד הרגע. לא, לא. מולי, מולי, אני אמרתי לך שהוא איננו, בוא. אתה יודע שנאכל, מולי, תעזוב את זה בחייך. אנחנו רק אוכלים משהו ונחזור אחר כך. מאחוז להתראות, יורם. שלום, שלום. ביי. גם אתם פה. כן, גם אנחנו. מה קיבלתם? אנחנו לא קיבלנו שום דבר, וזה לא חשוב שלא קיבלנו שום דבר. עכשיו הולכים לאכול. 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 אצל אמא שלי. אשתך. היא אשתי, כן. אמא שלה. תשכח מזה. נכון מאוד. למה? יורם, אתה אחי, נכון? מה קרה? אתה איש חזק. אתה תעמוד בזה. מה היה? שב! שב.
אפרת, מים. מה? מהר, אפרת. ובכן, אילן. קרה לו משהו? אילן בעלי. קרה לו משהו, אני יודע. הוא לא הביא מולן רוז' לליאורה. יקרה לו משהו. השלום לו. בינתיים, כן. היהו? ירד למחתרת. בצדק. למה אתה עושה לי את זה? למה? אני לא בניתי אותך לפי כל החוקים. אני לא הכנסתי קרש 8א לתוך חריץ 9ג. טוב, כתוב? כתוב! אוה, איזה מזל שהמאהב שלי רק עכשיו קפץ מהמרפסת. מה? לא, אני פשוט נזכרתי בימים הטובים כשעוד היו מצלצלים בדלת לפני שנכנסים, או דופקים בדלת וקר כל מיני דברים כאלה. חנה, אני רציתי לדבר איתך. כן. מה זה? מה זה? את צודקת. זה צריך היה להיות כיסא, אבל אולי עם הזמן. אז בשביל זה הכלים. לא, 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 לא. הכלים זה בשביל אילן. את חושבת שזה יספיק? יספיק למה? להוציא ממנו מתנה. בדרך כלל הוא נכנע רק בציפורן השלישית. על זה בדיוק רציתי לדבר איתך. את רוצה לשתף פעולה? אני החוקר הטוב, את החוקר הרע, ואנחנו... את יודעת מה הכי מרגיז אותי? לא. העלבון, חוסר ההתחשבות. כן? אני רואה שזה רציני מאוד. בסך הכל, מה אני ביקשתי ממנו? אני לא נתתי לו רשימה של 3 מטר כמו כולם. הוא כל כך אטום. ליאורה, פטיש זה ככה. ככה זה מפתח שוודי. כן. טוב, אז מה הוא לא הביא הפעם? בושם? זה נורא. אבל זה לא הבושם. בטח שלא. זה תשומת הלב. אלא מה? מה, אני צריכה בושם? מה פתאום? אבל אני רציתי שהוא יביא. בצדק. האגואיסט הזה רק על עצמו הוא חושב. זה ידוע. מאז שהתחתנו זה ככה. רגע, את התחתנת גם עם אילה? חנה, המשפחה דוחה אותי. רגע, איך את מתכוונת המשפחה דוחה אותך? במובן של המשפחה מגעילה פרס? או המשפחה לא מקבלת אותך? איך? שניהם. אני מרגישה כמו נטע זר. בגלל בושם? היום זה בושם, מחר זה פודרה. כשנגיע לפודרה, נעבור אותה. אני צריכה לשקול מחדש את כל מערכת היחסים שלי עם המשפחה. שקלי, שקלי. עם יורם, אני נשארת בגלל הילדים. גם אני. אבל עם אילן, אני גמרתי. אני לא יודעת אם להזכיר את זה עכשיו. תזכירי, תזכירי. אבל את יודעת שאני הבאתי לו סכין למכונת הגילוח כשהייתי בפלמה? ולא היה בכל האי והייתי צריכה להזמין במיוחד מברצלונה? אני לא יודעת אם את זוכרת את זה. אם אני זוכרת? זה היה בכל העיתונים. יש גבול למה שבן אדם יכול לסבול. בהחלט. תמסרי לו את זה, חנה. אני אמסור. תמסרי לו, אילן. המשפחה שלך הצטמקה. זה מה שתמסרי לו. אני אמסור. אל אליאורה. אולי את פשוט לא מבינה את חוש ההומור שלו. חוש הומור? יש לו מצב רוח לבדיחות. אני אראה לו חוש הומור. אליאורה, את הפטיש אני צריכה. חנה, כשאני גומרת, אני גומרת. יש לי רעיון. הדבר הזה. טוב, כיסא כבר לא יצא ממך. אבל אולי בתור פסל סביבתי יש לך עתיד. אילן,
מה, היית חולה בלונדון? תחפשי לי את המטפחת הזאת, לא? מה? המטפחת, תחפשי לי, היא צריכה קצה. מה שאלת? מה קורה? התרופות, התרופות זה בשביל יורם, הוא אוהב דברים כאלה. נכון, יורם חובב תרופות ידוע. אילן, מה העניין? מה קרה? מה קרה? אני רוצה מטפחת נקייה, טוב? זה מוגזם, טוב? אה? מוגזם? תיגש לארון ותיקח מטפחת. אני רוצה את המטפחת הזאת נקייה, טוב? עכשיו, טוב? אז תסביר לי למה. לא עכשיו. אבא, אתה יודע שאתה עוד לא אמרת לי מה הבאת לי? לא עכשיו. אז מה כן עכשיו? אני לא יודע מה כן עכשיו, לא עכשיו. שלום. שלום אילן, מה הבאת לי? לא עכשיו. אני יודע שזה לא נוח, אבל לא נותן תנוחה, ילד. אולי אתה יכול לתת לו משהו, שיהיה קצת שקט בלעד. שלום אילן. שלום. מה שהבאתי לך זה... זה נמצא בחדר שני, אני כבר מביא. מבולבל קצת, אה? קצת? הרבה. תביא הנה, אתה לקחת שניים כאלה, גם לי מגיע. אבל לך יש ארבע, ראיתי לקחת את הקופסה במיטה. רגע, אחד ילדים, אל תריבו. מה איתכם עם התרופות? לא לגעת בתרופות! תרופות? מה, אני שמעת נכון? יש תרופות? יש, יש תרופות. התרופות האלה זה הכל בשבילך, יורם. המילה האחרונה. תודה רבה, אילן, תודה רבה לך. מה אתה לקחת? פרהידיסטל. המילה האחרונה בנגד... נלחצים מטבולים בתסריון. בדיוק. זה בדיוק מה שיש לי, איך אתה יודע, אתה? אמרתי לך? אין אפס. זה ממש נהדר. אבא! מה? מה זה לחצים מטבולים בתסריון? שלא תדע, חביבי, שלא תדע. מה זה, אילן, מה זה? זה פרהידיסטל, זה. קרדיו אלרגן פורטה. פורטה? מה, הם מייצרים כבר פורטה? אני לא ידעתי את זה. הם לא נותנים לי מרשם. אתה מספר לי, בחייך. מה, ויש לזה תופעות לוואי? המון, הכל רשום בפנים. כן? טיקי, אני יכול לקבל כוס מים. אני הייתי רוצה לנסות אחד עכשיו. יום, אתה השתגעת. מה פתאום עכשיו? אם זה לא יזיק, זה בטח גם לא יועיל. אתה בטח גם רוצה איזה אספירין עם המים. מה, את השתגעת? את לא יודעת שאסור לי אספירין. אבל אקמול אחד, אם את יכולה להביא לי לשמוע. לא, זה ממש תענוג. זה ממש תענוג לראות בן אדם נהנה כל כך ממה שהוא סובל. אז מה הבאת לי, אילן? מה שהבאתי לך זה... הופ! חצאית סקוטית אמיתית, כמו שסקוטים אמיתיים לובשים. אבל... לא עכשיו. מה אתה אומר, מולי? אתה מכיר עוד מישהו שיש לו חצאית סקוטית אמיתית של סקוטים אמיתיים? תוצרת קריית מוצקין? לא, אני לא מכיר. מה אומרים, מולי? יופי, תודה. תראו, זה לא יאומן. תראו, זה עלול לעשות נדודי שינה, יתר לחץ דם, בחילה, תראו, דופק מואץ, במקרים של הפרעות בבלוטת התריס, זה מה שיש לי, כן? נרשמו התעלפויות. את זוכרת שאני התעלפתי בקופת חולים, בבקשה. דיזינס, נו, זה הפרח לי בעברית פתאום. סחרחורת. סחרחורת, נכון. הפרעות עיכול, האטה בפעולת הכליות, קוצר נשימה, יובש בחלל הפה. אילן, זה כדור יוצא מן הכלל. אני נורא שמח שאתה נהנה, נורא. האמת היא שהתלבטתי בין זה ובין נאו-קרדיו אלרגן. נאו-קרדיו אלרגן אין לו תופעות לוואי, מה אתה... בקושי בחילה. כן. מולי חביבי, בוא אנחנו הולכים לאכול עכשיו. למה? מה אתה ממהר פתאום? את הכדור הזה אפשר לאכול רק אחרי... אפשר לבלוע רק אחרי אוכל. כן, ואני הייתי רוצה לנסות את הכדור הזה כבר עכשיו. כן, מולי, לך תאכל משהו. אחרת לא תהיה גדול וחולה כמו אבא. שתהיו בריאים כולם. כן, תודה רבה. תתחדש, מולי.
למה נתת למולי את החצאית שהבאת לי משוויץ? כי בין כה וכה לא לבשת אותה. כי היא הייתה גדולה עליי. עלייך היא הייתה גדולה כי אבא הביא לי אותה לפני 5 שנים ואמר שהיא מדודה חנה מצורפת. אז מה? מה אז מה? אל תדאגי. כמו שאני מכירה את הגיסה שלי, את תקבלי אותה בחזרה בתור סמלה הודית מקמצ'טקה. מה מספיק שלא הבאת לי כלום? אתה עוד לוקח ממני. בסדר, אז את הטייפ, טרנזיסטור, סטריאו הזה, אני אתן למישהו אחר. לא, אבא, אתה נהדר. את מספרת לי. עכשיו, קחי את זה לחדר השני ותראי מאיפה צומחות לו רגליים. קדימה, קדימה. תודה. יצאת מזה מאוד אלגנטי. עכשיו תן לי את המטפחת, אני שמה מכונה. אין זורר, שרפתי אותה. אתה מה עשית לה? שרפתי אותה. שרפת את המטפ... אוי, אילן, זה לא ילך ככה. אתה עכשיו תספר לי בדיוק מה קרה. טיקי, ירדתי לקנות מולן רוז' לליאורה לפני שהיא מפוצצת את הבית. מעשה נבון מאוד. אני נכנס לפרפומריה. כן? ובעל החנות אומר לי משונה. שנה וחצי עומד אצלי בבוק מולן רוז' ואף אחד לא מסתכל אליו. היום אתה השני שמחפש אותו. כרגע מכרתי אותו לאיזו אישה והוא מצביע לאיזו אישה שמתרחקת. טיקי, אני לא יודע מה קרה לי. כיסיתי את הפנים שלי במטפחת ככה. התגנבתי מאחורי האישה וחטפתי לה את הבקבוק מהיד. ומה קרה לאישה? אני לא יודע, אני זרקתי כמה שטרות כסף, אבל זה לא עושה את המצפון שלי יותר נקי. נדמה לי שהיא נפלה. אילן, אתה השתגעת, אתה פשוט השתגעת. את חושבת שאני צריך להזהיר את עצמי? אני חושבת ש... אתה יודע שזה נורא מצחיק. כן? ואיך ששרפת את הוכחות. זה נהדר. טוב, אין דבר. בהתחשב בעובדה שמנעת מלחמה עם ליאורה וגם זרקת כסף לנשדדת, אני משחררת אותך בערבות. עכשיו בוא נלך, ניתן את הבושם לליאורה לפני שהילדים שלה יגבעו ברעב. מולן רוז' לליאורה. למה היית צריך להתרוצץ בכל לונדון, אילן? אבל תודה, באמת תודה. להגיד לך משהו? אני כמעט האמנתי לך כשאמרת שאתה לא הבאת. את מכירה את ההומור שלי, סתם בדיחות מטופשות. פתוח! אתם לא תאמינו מה שקרה. אגרוף קדימה, עכשיו יד ימין במותן, וככה, פתוח, ככה, ו... לא, אל תיבהל, יש עכשיו כל כך הרבה אלימות ברחובות. ואם אני פתאום ארצה עוד פעם לקפוץ לפרפומריה... אני רציתי להגיד לך... לא, לא צריך, אני מבינה, אני יודעת, הכנתי את זה בשבילך. אני הרי מכירה אותך לא מהיום. בבקשה. לא, אני רציתי להתנצל. באת להתנצל? ואני חשבתי שבאת לקבל את העודף. Thank you.
אוי,